לפני שבוע וחצי, ביום שבת, לא זה, שלפני זה, נפטר צדיק מאוד גדול בירושלים, שהרבה פעמים אני מזכיר אותו, אדמו"ר מפוריסוב. מה? כן. שבת לפני 10 ימים. אז אמרתי, אנשים הפנו את תשומת ליבי שהרבה פעמים אני מזכיר אותו. אז אני אספר שאני אף פעם לא מתכנן להזכיר אותו. התורה, הייתי איתו מאוד מאוד בקשר, הרבה שנים, למעלה מ-15 שנה הייתי איתו בקשר, וחשבתי שאני לא יכול להגיד לעילוי נשמתו, כי אנחנו לא יכולים לעלות את נשמתו, הוא מעלה אותנו, אנחנו לא מעלים את הצדיקים, אבל אנחנו יכולים להגיד לכבוד נשמתו, נגיד כמה דברי תורה, אני אגיד כמה דברי תורה ששמעתי מפיו, וזה גם מאוד מאוד קשור לחודש אלול, הדברים, וזה יסודות מאוד גדולים בכל עניין, כל עניין התשובה, וגם דברים שקשורים לצדיק, צדיק האמת, הכוונה. וגם הוא היה? 85. הוא נולד שנה אחרי הרב. כן. מה? מה? אני לא יודע, לא יודע לי. הוא יהיה בן 86 בה. עוד מעט הוא יהיה בן 86. אז אני אגיד כמה דברים ששמעתי מפיו. הנקודה הראשונה, זה היה לפני, זה מאוד מעניין, היה לי קשר איתו מאוד, מאוד נפשי, מאוד חזק, והרבה דברים ששמעתי מפיו, איך שזה חי בתוכי, זה כאילו שמעתי את זה שבוע שעבר, ואני מדבר על 35 שנה אחורנית, אבל דברי תורה זה נצחי, זה לא, זה מעל המקום, מעל הזמן. אז הנקודה אחת, נקודה ראשונה, זה היה, היה שיעור בבית של אחד התלמידים שלו, שהוא גם כן, הוא כבר נפטר, ויום אחד הגעתי לשיעור, זה היה, השיעורים היו בדרך כלל בימי ראשון, אז כשהגעתי לשיעור, היה מצב שעוד לא הגיעו אנשים, קצת הקדמתי, אבל האדמו"ר כבר היה שם. ודרך אגב, הוא לא היה אדמו"ר אז, כשאני הייתי איתו בקשר, הוא לא היה אדמו"ר. והעבודה שלו, עד כמה הייתה לו עבודה, אחד הדברים שהכי הוא נלחם בחיים שלו, זה היה בעניין של כבוד. כבוד וגאווה. זה היה עבודה כל כך, הוא עשה את זה במסירות נפש כל כך גדולה, שמעולם, שאני הייתי איתו בקשר, אני לא יודע מה, מן הסתם הוא המשיך עם זה, לא נראה לי שהוא הפסיק עם זה, אבל בשנים האחרונות לא הייתי, פחות הייתי בקשר ביום יום. אז מעולם הוא לא היה סנדק בברית מילה, והיו לו תלמידים מאוד מאוד קרובים. וכמובן שהם מאוד רצו שהוא יהיה סדק, אבל המלחמה שלו עם נקודה, שמה הוא יקבל מזה איזושהי נקודה של כבוד, הייתה יותר חזקה מהבקשות שלהם, מהבקשות של התלמידים. מעולם הוא לא היה סדק, מעולם הוא לא סידר קידושין. למה? גם זה כבוד, שלא יהיה שום נקודת כבוד. אז כשהגעתי לשיחה, אז התפתחה בינינו שיחה. ואז הוא אמר לי יסוד מאוד גדול, מאוד קשור גם כל השנה, אבל בפרט לחודש אלול. הוא אמר לי כך, הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם מתנות טובות. ומה עם המתנות הטובות שהוא נתן לו? מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. אז אני לא שאלתי אותו, אבל הוא ראה את הסימן שאלה. מתנות, אתה קורא לזה מתנות? מילא. אבל טובות? למה אתה קורא לזה מתנות טובות? לא שאלתי, לא הייתי צריך לשאול, הוא מיד התייחס לזה. ואז הוא אמר, למה זה מתנות טובות? כי בגלל שיש לאדם מידות לא טובות, ובגלל שיש לאדם תאוות של העולם הזה, על ידי זה אדם יכול להתעלות למעלה ממדרגה של מלאך. הוא אמר, ורק אדם יהודי יכול להתמודד עם מידות ועם תאוות, וגם מלאכים לא יכולים להתמודד את ההתמודדות שלנו. ובזה אנחנו מתעלים
למעלה ממדרגת המלאך. ואז הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, וזה לא מעורר עליו את מידת הדין, שיהיה לו את התאוות הכי חזקות ואת המידות הכי קשות, זה לא מעורר שום מידת הדין, שום הקפדה בשמיים על האדם. אז הוא אמר, אבל מה כן, הוא אמר לי, למה הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא יקפיד על האדם, הדבר שהוא בעצמו עשה. הוא נתן לאדם את זה, אז הוא לא מקפיד עליו. אז על מה כן מעורר את מידת הדין? אמר, מה שמעורר את מידת הדין על האדם זה כשאדם לא משתדל לתקן את זה. פירוש הדבר, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, כן, את המידות הלא טובות, את התאוות, הוא נתן לנו את זה. אבל הוא שלח אותנו לעולם הזה כדי שנעבוד על זה ונתקן את זה. אז אם אדם לא משתדל לתקן את זה, הוא אמר, זה מה שמעורר על האדם את מידת הדין. עכשיו, יש בזה, קודם כל, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, בנקודה הזאת, מדוע? כי אחד הדברים שגורם לנו לחלישות הדעת, הרבה פעמים, זה שאדם פתאום רואה את המצב שלו. אדם רואה את המצב שלו, אז הוא נכנס לחלישות הדעת. מה, יש לי, אני כזה קנאי, כזה אוהב כבוד, כזה הקפדות יש בתוכי, כאלה תאוות יש בתוכי. אז האדם יכול להיכנס לחלישות הדעת. אז הוא אמר לי, הוא אמר, אין לאדם מה להיכנס לחלישות הדעת שיש לו את זה. ואז הוא אמר, היה לו קצת חוש הומור, אז הוא אמר, עד רבה, אם אדם רואה שיש איזה דבר שהוא ממש מאוד חזק, ואז הוא אמר, אולי הוא חושב שהוא כבר אלוף העולם בכעס, אולי הוא אלוף העולם בתאווה, אולי הוא אלוף העולם בזה, יכול להיות שהוא לקח אליפות בדבר הזה. אחד מהגדולים בדור. אז הוא אמר, אז עד רבה שאין לאדם מה להיכנס לחלישות הדעת. הוא אמר, אם יש לאדם מידות מאוד מאוד קשות, או תאוות מאוד קשות, סימן שהקדוש ברוך הוא סומך עליו. נתן לו עבודה קשה. אז כנראה יש לו נשמה כזאת שיכולה להתמודד עם זה. אז היסוד ראשון בדבר הזה, זה שאין לאדם מה להיכנס לחלישות הדעת, משום מצב שהוא נמצא בו. נתנו לך עבודה, זה העבודה. הנקודה השנייה, אז הוא אמר, אבל איך אדם מתקן את זה? מה הדרך של התיקון? הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לתקן את זה. בסדר, אז מה התיקון? מה הדרך של התיקון? ואז הוא אמר, אם אדם עשה מעשים לא טובים, נגד התורה, נגד השם, אז משנים את המעשים. זה אנחנו יכולים להבין. אדם לא היה מניח תפילין, אז התיקון של זה תניח תפילין. לא היה שומר שבת, תשמור שבת. אדם אכל מאכלות אסורים, אז להפסיק לאכול מאכלות אסורים. אז זה מובן לנו מה התיקון. אבל אז הוא אמר, אבל מה התיקון על דברים שיש בתוך הנפש של האדם? רצונות, חמדות, נטיות הלב שנמצא בתוכנו. אדם אוהב כבוד. מי לא אוהב כבוד? כל אחד אוהב כבוד. אדם נמשך אחרי תאוות של העולם הזה. מה האדם יכול לעשות כנגד המשיכה והנטייה הפנימית לצד הלא טוב? זה הוא שאל את השאלה הזאת. ובאמת, אדם יכול לעשות, ואנחנו גם חייבים לעשות, מעשים חיצוניים שמרחיקים אותנו ממקומות לא טובים, ממצבים לא טובים. זה מובן. אבל אנחנו גם רואים את זה, וגם באמת בהבנה, זה שאדם יעשה דברים, זה לא, עדיין לא יפתור אותו, לא יעזור לו לעקור את השורשים הפנימיים של הרע, כל הנטיות הפנימיות. אם אדם הוא כעסן, אז הוא יכול לעבוד על זה שהוא לא ירביץ, הוא יפסיק להרביץ לאנשים. אולי היה מרביץ לאנשים, זה עכשיו הוא כבר מפסיק להרביץ. התקרב לרבנו, לא מרביצים, אין מכות. רבנו לא בעד מכות. בסדר, חזר בתשובה, זה נגד התורה, כל המרים יד על חברו, נקרא רשע, בסדר, אז מפסיקים עם הנקודה הזאת. אבל איך אני יכול לעקור מתוכי את הכעס ואת ההקפדה שנמצא בתוכי? לפעמים אדם יכול בתוכו לבעור מכעס והקפדה, או הרצון לכבוד, או תאווה של העולם הזה. אז הוא שאל, הוא העלה את הנקודה הזאת, איך עובדים על זה? איך עובדים על הנקודה הפנימית? הוא אמר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. זה יסוד מאוד גדול, שבוודאי בחודש אלול, אבל למעשה כל השנה, איך עובדים על הנקודה הזאת? אז הוא אמר, שהעבודה על זה, זה שאדם מזהה שיש את זה בתוכו, הוא אומר, כן, אני קפדן, אני מקפיד. אדם מתנהג לפי דעתי שלו בסדר, כל שכן אם זה קשור אליי, אז השם יעזור על ההקפדות הפנימיות שיש לי בתוכו, או על רצונות של תאוות העולם הזה. אז הוא אמר, נקודה מאוד חשובה, הוא אמר, חשוב מאוד שאדם יזהה שיש לו את הדברים האלה. כן, יש לי את המידות, את התאוות, יש את זה בתוכי,
אחרי שאדם מזהה שיש לו את זה בתוכו, שאדם ייקח את זה לתפילה לקדוש ברוך הוא. והתפילה היא בעולם, אני חולה בכעס, בהקפדה, באהבת הכבוד, בגאווה, תאווה ידועה, תאוות אכילה, ממון וכן הלאה. זה המחלות שלי. לבוא לקדוש ברוך הוא עם תפילה מתוך זה שאני מזהה את המחלה שלי. זאת אומרת שאדם מתפלל, אומר חטאתי, עוויתי, פשעתי, לא לכוון להוציא ידי חובה את החילונים שלא אומרים וידוי היום בבוקר, מחר בבוקר לא יגידו, כנראה שיש עדיין כמה חילונים שלא עושים מחר וידוי בבוקר, לא, מחר זה ראש חודש, לא עושים וידוי. אז ביום חמישי. עכשיו יש סליחות, סליחות, אנחנו מבקשים סליחה. אז האדמו"ר אמר לי, אם אדם מכוון בוידוי, בסליחות, בתשובה שלו, להוציא ידי חובת החילונים בזה, הוא אמר, זה הכי הרבה מעורר עליו את מידת הדין. הוא אומר, אתה כזה שטוטליק, אתה מבקש על אחרים? זאת אומרת, אתה לא מזהה שזה בעצם, יש לך את כל זה, יש לך בתוכך, יש לך את כל זה. אם אתה לא מזהה, הוא אמר, זה היה בשמיים מקפידים על האדם, בנקודה הזאת. אז הוא אמר שכשאדם צריך לעשות תשובה מתוך זה שהוא מזהה שכל זה קיים בתוכו. ואמר דבר נפלא. הוא אמר, דבר ראשון, אם אדם עושה את זה, בשמיים אין עליו שום הקפדה. הוא אמר, אין שום מידת הדין. אם אדם הולך עם נקודת האמת הזאת, שום מידת הדין אין על האדם. למה? כי הוא עושה את מה שהוא יכול. זה מה שאדם יכול לעשות. אמר שהזיהוי של האמת, כלומר, שאדם רואה את האמת שיש בתוכו, ואז הוא לוקח את זה לתפילה, לבקשה, גילוי רצונות טובים, מחאה כנגד הרע, הוא אמר, זה הדרך שמתקן את הפנימיות של האדם. את כל הרע הפנימי, זה נקרא שורשי הרע, שיש בתוכנו, אפילו, אנחנו עכשיו אומרים, אפילו שאדם לא עושה שום דבר לא טוב, זאת אומרת, הוא לא עושה שום דבר נגד התורה. אלא הוא הולך, הוא חי על פי התורה, רק הוא מזהה את השורשים הפנימיים בתוכו, והוא מתפלל על הנקודה הזאת, אז הוא אמר, אין שום טענה ושום מידת הדין כנגד האדם. וכמה שאדם יותר אמיתי עם הנקודה הזאת, האדם יוצא מהנהגת מידת הדין. בזה האדם יוצא ממידת הדין. אנחנו הוספנו על זה, קצת בחיוך אמרנו, אבל כשאדם הולך להתבודדות, אז לפי הדברים האלה, הוא צריך לקחת איתו להתבודדות שתי רוגלך. הוא יכול לקחת יותר, אבל לפחות שתי רוגלך לקחת. למה? יכול להיות שבהתבודדות הזאת, יהיה לך סייעתא דשמיא, ויגלו לך משמיים עוד איזה מידה לא טובה שאתה נמצא בה, עוד עומק של תאווה שאתה נמצא בה. אז בסוף ההתבודדות צריך לעשות סעודת הודיה, להודות לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, תודה שגילית לי איפה אני נמצא. ועד רבה, עכשיו, הנקודה הזאת של הסעודת הודיה, אנחנו אומרים את זה בבדיחותא קצת, אבל באמת יש בזה נקודה מאוד חשובה, שהאדם ישמח שמגלים לו איפה הוא נמצא. והיצר הרע, יש לו תורות, שאם אתה רואה שאתה נמצא במקום לא טוב, יש לו תורות למה אתה צריך להיות בעצבות. ותלוי אחר כך... יש תורה יותר פנימית, שאתה צריך להיות בדיכאון, עוד יותר פנימית, אתה צריך להיות מיואש. אבל זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. צריך לשמוח שאני מכיר את האמת, שאני מזהה את האמת בתוכי. ואז הוא אמר את היסוד הזה, אם אדם הולך עם הנקודה הזאת כל ימי חייו, בוודאי אדם מתקן את הכל. ועל זה רבי נתן כותב, בניקוטי הלכות, הלכות חזקת המטלטלין, אז רבי נתן אומר, שאם אדם הולך עם הנקודה הזאת, עד מתי? עד שסוגרים את הזה. עד שסוגרים את הגולל. סוגרים את הגולל, אז שם אתה מתחיל להיות פטור מתשובה. אבל גם כשהם הולכים את... מה? שסגרו את הקבר לגמרי. סוגרו את הקבר, אתה פטור מתשובה. פעם הזכרנו את זה, בשם הגאון מווילנה, שהוא אמר שגם בהלוויה של האדם עצמו, האדם צריך זה, לעשות תשובה. למה? כי אדם מתגאה כמה אנשים באו להלוויה שלי. יש כזה בחינה. ולמה איפוריסוב אם הוא גר בירושלים? הוא פשוט בא מפוריסוב. כן, זה כמו ויז'ניץ, גור. הוא גר בירושלים. כן, כן. רגע, הוא גר בירושלים. אז זה נקודה מאוד חשובה, כי כתוב, ידוע שכתוב בספרים הקדושים,
שנפתח שערים רחמים מאוד גדולים בחודש אלול. רבנו ארי אפילו כותב על זה כבדות מיוחדות, זה י' ג' מידות של רחמים, ששמות קדושים מיוחדים שמאירים בחודש אלול. מה הם הרחמים של חודש אלול? הרבה פעמים שואלים, אנשים אומרים, אני מרגיש את השפלות הכי גדולה, לא? מה הרחמים של חודש אלול? הרחמים, קודם כל שאתה מרגיש את השפלות הזאת, זה כבר רחמים. כי מה שהכי מסוכן לאדם בעולם הזה זה מידת הגאווה. אז עוזרים לך, האור, עוזר, האור האלוקי של חודש אלול עוזר לך להיות בשפלות. דבר נוסף זה שמראים לאדם בחודש אלול, שזה בעצם הרחמים, זה התשובה של חודש אלול, עוזרים לאדם לראות איפה הוא נמצא. זה סיפר לי מלכה, לפני חודש קצת דיברנו על, אז הוא אמר לי שהרב אמר לו לפני הרבה שנים, הרב אמר לו שעד שאדם לא מתקרב לצדיק האמת, אדם בכלל לא יודע איפה הוא אוחז. הוא יכול להיות 120 שנה מדומיין בעולם הזה, אבל כשמתקרב לצדיק האמת, מתחילים להראות לו איפה הוא אוחז. ואז הרב אמר לו, וגם כשמראים לאדם איפה הוא אוחז, שידע אדם שזה רק קצה של קרחון. עוד כמה יש לדעת, וזה למעשה עבודת התשובה הפנימית. זה נקרא עבודת התשובה הפנימית. וכתוב שמי שהולך, זה לשון הזוהר, הזוהר כזה שאומר, מי שהולך כל ימי חייו, הזוהר קורא לזה מרי דחוש בנה. מרי דחוש בנה, כמובן מי שעושה חשבון הנפש. אז כתוב בזוהר הקדוש, מי שעושה כל יום חשבון הנפש, אז הוא אמר, לעתיד לבוא, ככה כתוב בזוהר, שום בית דין לא דן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא דן אותו. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. ככה זה לשון הזוהר. כי עלינו לא מוטל, לא שהקדוש ברוך הוא בא לנו, אני שלחת אתכם שתהיו תהיו ניקיים לגמרי. לא, אתם תעשו את שלכם. העבודה שלכם, התפקיד שלכם, זה כל יום בחייכם לעשות את העבודה של מרי דחוש בנה. זה התפילה והבקשה לקדוש ברוך הוא, ההתבוננות. בורא עולם, תגלה לי בדיוק מי אני, תגלה לי מה אני צריך לתקן, לא, ולא לפחד מזה. כי כמו שאמרנו קודם, היצר הרע רוצה להחליש מאוד מאוד את דעתו של האדם באיפה שהוא נמצא. אבל הוא באמת, זה גם, בהמשך נזכיר את זה, זה בדיוק גם פרשת השבוע בפרי הארץ, פרשת שופטים, אז יש לו תורות לפי הסדר של הפרשיות. שם הוא כותב שאפילו צדיקים מאוד מאוד גדולים, בהמשך קצת גם נרחיב בזה, אפילו צדיקים מאוד גדולים רואים את כל השפלות שלהם. אז למה הם צדיקים גדולים? כי הם לא התעצבו מזה ולא נפלו בדעתם מזה והמשיכו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לכן הם צדיקים גדולים. ושורש הצדיקים זה נקרא בעלי תשובה, זה דוד המלך. לכן הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה זה התשובה ליחיד? זה אמר ידי חוש בנה. זה נקודה אחת ששמעתי מאדמו"ר מפוריסוב. נקודה נוספת, שהיה זמן, זה גם היה לפני למעלה מ-30 שנה, היה איזה כמה שיעורים שהאדמו"ר דיבר על נקודה של תאוות אכילה. הסביר את החשיבות שכמה תאוות אכילה יכולה להוריד את אדם, וכמה אדם מפסיד ברוחניות. ואז הוא אמר עצות. מה עושים להילחם כנגד תאוות אכילה? אז דבר ראשון זה להתפלל על זה. לאחר מכן הוא אמר עצה, שאדם יושב לאכול, שיראה כמה הוא צריך לאכול. כל אחד יש לו את הגוף שלו, את הנשמה שלו, כמה שהוא צריך לאכול. לפני שאתה מתחיל לאכול, תקבע לעצמך כמה אתה אוכל. אתה צריך 4 פרוסות, אז אתה אוכל 4 פרוסות. אתה צריך 10 פרוסות, 10 פרוסות, לא משנה. אבל לפני שאתה מתחיל לאכול, תקבע לעצמך כמה אתה אוכל בסעודה הזאת. למה? מכיוון שכשאדם מתחיל לאכול, הוא מקבל תוספות של מוכין. שעכשיו, בהתחלה הוא צריך 4 פרוסות, אבל אחרי 2 פרוסות זה כבר עלה ל8 פרוסות. יש בזה סדרה חשבונית עולה. ככל שאדם אוכל, אז הוא פתאום רואה שהוא צריך עוד ועוד ועוד. אז הרדו אמר, לפני שאתה מתחיל לאכול, זה מה שתאכל. ואחר כך לאכול במתינות, אם אפשר, אם זה מסתדר, לשמוע דבר תורה, להגיד דבר תורה, ללמוד, לא משנה, זה טוב לזה. לא תמיד זה אפשרי, אבל אם זה אפשרי, אז איזשהו דבר תורה, וכמובן לברך בכוונה. ואמר, זה הסדר של העבודה. בערך חודש אחרי השיחה הזאת, אני פניתי לאדמו"ר, אמרתי לו, כבוד הרב, אני עשיתי כל מה שהרב אמר. 4 פעמים אכלתי כמו אחד מצדיקי הדור. מלאך השם צבקות הייתי. אמרתי לו, בדיוק, קבעתי לעצמי
כמה אני אוכל, את הכל קיימתי, וכל זה גם הקדמתי תפילה לזה. אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה לספר לרב, הפעם החמישית שזה, שהייתי כבר, הרגשתי שזהו, התחלתי לתקן את אהבת אכילה. הוא אומר, בפעם החמישית, אמרתי לו, כבוד הרב, הרגשתי פתאום, ירד עליי אור, אור מיוחד, עכשיו אני עוד 10 דקות ביעור חבץ, אסור לי להשאיר פירור בצלחת. עוד לא הספקתי לישום, גמרתי את כל הצלחת, ולא מתינות, לא מחשבות, לא כלום. פשוט אמרתי לו, זה כמו כפיית שד, גמרתי את כל הצלחת, לא השארתי שם פירור אחד. ותוך כדי זה ניסיתי להפסיק, לא, אפילו לא יכולתי לחשוב עוד שנייה אחת שאני מפסיק לזה, עד שגמרתי, אמרתי לו, כמעט את הצלחת גמרתי כבר מרוב השיגעון של האכילה. אז אמרתי לו, מה עושים במצב כזה? אז הוא חייך, הוא אמר לי, עכשיו יש לך את העבודה הכי גבוהה בתאוות אכילה. עכשיו, אחרי שגמרתי את הצלחת בצורה כזאת, אז הוא אמר לי, כן, עכשיו זה העבודה הכי גבוהה. אמרתי לו, איזה עבודה יש? הוא אמר לי, דבר נפלא מאוד, יסוד מאוד גדול. אמר לי, עכשיו תשב עם הצלחת, תסתכל על הצלחת, איך גמרת אותה, ותתבונן 4 פעמים, אכלת כמו מלאך השם צבקות, כמו אחד מצדיקי הדור. הפעם אכלת יותר מהבהמה הכי זה, הרעבה, בהמה הכי רעבה בעולם, אכלת יותר ממנה בתאווה. עכשיו תלמד מזה, שהקדוש ברוך הוא עוזר לך, אתה יכול להיות מלאך, אבל חלקיק השנייה הוא עוזב אותך, אתה בהמה גמורה. תשים לב את החילוק הזה, יש סייעתא דשמיא, אתה ממש מלאך השם צבקות. הוא עוזב אותך לשנייה אחת, אתה בהמה גמורה. ותלמד מזה, אמר לי דבר יסוד נפלא מאוד, הוא אמר, תלמד מזה עד כמה אתה תלוי בו. תבין עד כמה אתה חסר עונים וצריך אותו, שרק הוא עוזר לך, אתה יכול להיות כמו מלאך. רגע אחד הוא עוזב אותך, אתה בהמה גמורה. אמר לי, אז האדמו"ר אמר לי, ועל זה, הוא אמר, מי היה לו עבודה גדולה מאוד בדבר הזה? אמר דוד המלך. ועל זה כתוב בתהילים, בהמות הייתי עמך. מה זה בהמות הייתי עמך? הוא אומר, מהנפש הבהמית שלי הגעתי, ככה הוא אמר לי, דוד הגיע לדבקות הכי גדולה בקדוש ברוך הוא. למה? כי שם, כשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא כמו מלאך, כמו צדיק גדול, עדיין יש לך איזו נקודה שאתה עובד אותו. פה, בנפש הבהמית הזאת, אתה רואה שאתה שום דבר, אתה כלום. אין לך שום מציאות מצד עצמך, ואתה כל כך צריך את הקדוש ברוך הוא. ואז הוא אמר, וזה עושה איחוד בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא, האיחוד הכי גבוה בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. דווקא בנקודה הזאת. לכן, צריך, זה קצת אני מוסיף כבר מהניסיון, זה היה לפני 33, 34 שנים. אז מהניסיון אני אומר, שפה צריך, העבודה הגדולה פה זה לא להיחלש בדעתנו שפתאום מתגבר השיגעון על האדם, ואדם רואה שהוא תפוס לגמרי בשיגעון הזה, לא יכול בשום פנים ואופן לצאת, ושמה, באותו, ברגע שאדם נזכר, אדם יכול קצת לשכוח את זה, אבל לא משנה, ברגע שאדם נזכר, מיד להתבונן, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ברור עולם, אני מהירידה הזאת, מהנפילה הזאת, לתוך הנפש הבהמית שלי, אני רואה, אני לומד כמה אני צריך אותך. שאני לא יכול לעשות שום תנועה בלעדיך. אני רק אעשה תנועה אחת, ואתה לא עוזר לי? אז אני יכול להיות אדמור בהפקת סרטים של הוליווד, ששום גוי עוד לא ייצר כאלה יצירות, עוד שום גוי לא חשב בזה. עכשיו אני יכול להיות שמה. אם הם היו יודעים מה עובר לי במוח, כשאני נופל לנפש הבהמית, עכשיו חותמים איתי על חוזה לכל החיים בהוליווד. אז שאדם יראה, אם הקדוש ברוך הוא עוזר לי, אני יכול להיות הצדיק הקדוש הכי גדול בדור. אבל רגע אחד הוא עוזב אותי, אני חסר עונים לגמרי. וזה שמעתי ממנו לפני 33 שנה. רוצה להגיד, לשתף, למעשה מאז ועד היום, אני חושב שאין שבוע שלא כמה פעמים קורה לי ללכת עם הנקודה שלו. והנקודה היא, איזה חיבור... הוא עוזב אותי או שאני עוזב אותו? לא, הוא עוזב אותי. הוא עוזב אותנו. כן, הוא עוזב אותנו. אבל בואו, אני אמשך מה, תקטים את השיעור. שאלות בסוף השיעור יענה לנו על הכל. לא שולט בעצמו.
למעשה זה נקודה באמת מאוד עמוקה. קודם כל רואים, היא מאוד מאוד הלכה למעשה, מאוד מעשית הנקודה הזאת, שכמה פעמים אנחנו נפגשים עם זה. וברגע שאדם נפל לאיזשהו מקום, ומי לא נופל במשך היום, ובפרט בתקופה הזאת, בכל אחד את במעברים שלו, ללמוד מהנקודה הזאת את החוסר אונים. החוסר אונים, ברגע שאדם מחבר את זה, ואומר לבורא עולם, בורא עולם, אני חסר אונים לגמרי בלעדיך, זה פלא מה שהעומק של הדבר, ראיתי זה אחר כך, זה כתוב בכמה ספרים שמביאים את זה, זה יוצר קשר וחיבור של האדם עם הקדוש ברוך הוא, ששום עבודה בעולם לא יכולה לחבר אותו. שום מצווה, שום מסירות נפש. בוודאי שאנחנו יכולים לעשות מסירות נפש, בוודאי שאנחנו חייבים לעשות מסירות נפש. זה לא פותר אותנו, בוודאי שלא. כשאדם יכול לעשות עבודה כלשהי, למשל להתגבר על תוות אכילה, על מחשבות לא טובות, כל דבר, ודאי שאדם חייב לעשות את זה. ודאי שאדם חייב לעשות את זה. אבל ובוודאי שגם יש לו שכר, והאדם מתחבר, כי כל העבודות האלה זה מחבר את הנשמה שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אבל מה שאדם יכול לקבל במצב של החסר אונים, של החוסר אונים, שום עבודה בעולם אדם לא יכול להגיע לזה. זה אז האדמור אמר לי, באמות הייתי עמך, מה זה עמך? בחיבור הכי גדול, הייתי איתך מתוך הנפש הבהמית שלי. זה מה שדוד המלך בעצם כתב בתהילים, באמות הייתי עמך. הנקודה הזאת זה גם קצת פותח להבין קצת את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הדור שלנו. כי הקדוש ברוך הוא לכאורה יש קושייה, יש אפילו כמה קושיות על ההנהגה. בורא עולם, אתה נתת עכשיו בעולם את היצר הכי גדול, והרבה צדיקים אומרים, אני לא יודע לשאות את זה לפני דורות, אבל כל העניין של המדיה, אבל זה לא רק המדיה, זה גם הפתיחות שהקדוש ברוך הוא פתח שערים של סיטרא אחרא, שהרבה צדיקים אומרים שמימות עולם לא היה את הדבר הזה. רואים שזה שיגעון, אנשים כבר מאבדים את היכולת להניג אותם. אז השאלה הראשונה זה בורא עולם, למה אתה נותן לנו כזה זה? מציאות כזאת. פעם הזכרנו את זה, צריך לדעת, כל המהלך הזה של המדיה, זה מבחינת, עכשיו אני מדבר מבחינת המדע, בלי שום, לא, בלי נקודה של תורה או רוחניות. זה נס מדעי הדבר הזה. מאיזה בחינה זה נס מדעי? ההתקדמות המהירה של כל הטכנולוגיה שעומדת מאחורי המחשבים, זה לא מהלך טבעי ורגיל במדע. בעבודותיי אני עסקתי בדבר הזה, גם מבחינת המדע, גם מבחינת הפילוסופיה של המדע, מעולם לא היה כזה התקדמות, כזאת קפיצה טכנולוגית מעולם לא הייתה במדע. המדע, ההתקדמות של ה-30 שנה האחרונות מגבילה בהיסטוריה בין 1500 ל-2000 שנה. בתוך 30 שנה אני נכנס כזה, זה מאוד לא טבעי. מי שלא עוסק בזה לא יודע את זה, אבל בגלל ש... שום מה, את עבודותיי אני מזכיר היום, אבל עסקתי בזה הרבה. אז מעולם לא היה כזה דבר. החשמל, בסך הכל כמה זמן יש חשמל בעולם? פחות מ-300 שנה. אז מהמצאת החשמל עד לפני 40, 50, 60 שנה, כמה, איזה התקדמות איטית, בכלל בכל המושג של החשמל, של הייצור וכן הלאה. מה שקרה ב-30 שנה האחרונה זה קפיצה. לפתח את כל הדברים האלה, וזה כל זה להביא אותנו לניסיונות, את הדור שלנו עצומים ונוראים, שרואים אנשים כמעט לא מחזיקים מעמד מרוב הזה. חוץ מזה, פילוסופיה, השקפה, תרבות, מותר לך, מותר לך, מותר לך. ומי שאומר הגבלות ואיסורים, זה כמעט סקילה. לא יודע אפילו אם כמעט, זה סקילה. היום מישהו יבוא וידבר בתקשורת של העולם נגד פריצות, זה, יש כופר יותר גדול ממנו, זה כבר בגדר של זה, לא שפוי. זה, מה אתה רוצה, להרוג את הבריאה? אז כל זה בעצם גרם למציאות שלנו להגיע למצב של חוסר אונים, כל המיני מצבים של חוסר אונים. אז השאלה אחת, למה בורא עולם עשה את זה? דבר נוסף זה שזה פלא מאוד גדול,
הדור הזה, אנחנו מקווים בקרוב, אנחנו לא יודעים, אנחנו מקווים כמה שיותר בקרוב, הדור הזה והמציאות הזאת זה גילוי משיח, זה הכנה לקראת גילוי משיח. אז איך ירידה כל כך גדולה ומציאות כזאת היא הכנה לגילוי משיח? וכבר אנחנו רואים שכבר נביאים, תנאים, חז"ל כבר דיברו שזה מה שיהיה. זאת אומרת שהנביאים ידעו שההכנה לגילוי משיח זה יהיה הירידה הכי גדולה שהייתה אי פעם, 50 שערי טומאה. איך זה קשור זה לזה? זה לכאורה, זה היינו אומרים, אם היו שואלים אותנו מה צריך להיות בדור לפני הגאולה, צדיקים, עבודת השם, מסירות נפש, ואנחנו רואים שבדיוק הפוך, זה בדיוק תהליך בדיוק הפוך. ככל שמתקרב זמן הגאולה, אנחנו עוד יותר יורדים, בכלליות ובפרטיות. העומק של הדבר, זה מה שהאדמו"ר אמר לי, כבהמות הייתי עמך. מה זה בהמות הייתי עמך? שדווקא המצב של החוסר אונים, בפנימיות שלו, הוא ההכנה הכי גדולה לקבל פני משיח ולגאולה. באיזה בחינה? שאדם, מתוך כל המעברים האלה, מתוך כל ההנהגה הזאת, אדם מגיע למצב שהוא רואה שהוא חסר אונים לגמרי, והוא בא ואומר לבורא עולם, בורא עולם, אם אתה לא תושיע אותי, אז אני יכול, זה שבכלל אני לא עושה עבירות, או לפחות לא את כל העבירות שאני רוצה לעשות, זה נס. ואז האדם מזהה בתוכו חוסר אונים כל כך גדול, והחוסר אונים הזה בעצם הוא שורש הגאולה, הוא שורש משיח צדקנו. במה הוא שורש משיח? שאדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני לא יכול לעשות שום דבר, רק אתה יכול להחזיק אותי. כמה שאדם חי את זה יותר בפנימיות של הלב שלו, הוא כבר יכול לקבל פני משיח. כי כל הנקודה של משיח, הרי למה אנחנו קוראים למשיח בן דוד? כי הוא בא משורש דוד. דוד זה לא האב הביולוגי של משיח, אבל כל המציאות הרוחנית של משיח נלמד מדוד המלך. ודוד המלך מה אומר לקדוש ברוך הוא? כי גמול עלי אמו, כי גמול על נפשי, בהמות הייתי עמך, אני, או שאני תינוק חסר אונים לגמרי, או שאני בהמה, אבל אני איתך. דוד המלך העלה את החוסר אונים ואת הבהמיות לדבקות הכי גדולה עם הקדוש ברוך הוא, וזה סוד הדור של הגאולה, שחייב לעבור את הדבר הכי נמוך כדי להגיע למקום הכי גבוה. זה נקרא איחוד, כי המושג איחוד, חיבור הנשמות עם הקדוש ברוך הוא. ויש איחוד שבא, זה חיבור עם הקדוש ברוך הוא שבא מתוך המציאות של החוסר אונים, וזה בעצם המציאות שעוברת עלינו. עכשיו, פה מה שחשוב מאוד מאוד בנקודה הזאת זה הדעת וההתבוננות. כי אם אדם לא יודע איך להתבונן בזה נכון, אז מה, לאיזה מצב אדם מגיע? אדם שיש לו יראת שמיים, יש לו אמונה, לאיזה מצב הוא יגיע? לדיכאון הכי גדול, עד שהוא יכול להגיע למצב, לא, אני מיואש לגמרי, והיוש גורם לכפירה וכן הלאה, למרידה וכן הלאה. וזה נקודה של התבוננות מאוד עמוקה בדבר הזה, להבין שהחוסר אונים שלי בעצם מוליד את הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. וזה נקרא שעשועי המלך. כמה יש למלך? יש פרק בספר של אחד מגדולי המקובלים, רב ישראל סרוג, תלמיד הארי, אז יש לו פרק, ככה הוא מתחיל, שעשועי המלך, השעשועים שיש לקדוש ברוך הוא, שהוא משתעשע עם החוסר אונים שלנו, עם המציאות שלנו, שאנחנו כל כך לא יכולים לעשות שום דבר, ופונים אליו, ובאים אליו. זה נקודה נוספת ששמעתי מהאדמו"ר. נגיד עוד נקודה אחת, זה קשור מאוד לפרשת שופטים בספר פרי הארץ. אני חושב שזו הפרשה שהכי הרבה למדנו איתו, היינו לומדים אותו פעמיים בשבוע. בפרשת שופטים, למעשה, פרי הארץ, רק נזכיר, קצת הזכרנו בעבר, פרי הארץ היה לפני רבנו, הוא היה מבוגר לרבנו, הוא היה נקרא גדול תלמידי המגיד ממזריץ'. עכשיו, רק אנחנו לא מבינים מה זה גדול תלמידי המגיד, או מגדולי, אבל הוא היה בחבורה של בעל התניא, הנועם אלימלך, רבי זושא, רבי יצחק מברדיצ'ב, הוא היה בחבורה הזאת נקרא גדול התלמידים. אז רק קצת הרגשה עד כמה הוא היה אדם גדול, פרי הארץ. אז בפרשת שופטים, בפרשת השבוע, שם הוא אומר יסודות מאוד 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 גדולים בפרשת שופטים. ואחד
ההבנות ששם אפשר לראות זה מנקודת הצדיק, להבין את הנקודה של הצדיק. אנחנו יודעים שבברסלב יש הרבה מושג שנקרא צדיק האמת. עכשיו, מה זה אומר צדיק האמת? האם זה אומר ששאר הצדיקים הם לא צדיקים אמיתיים? ודאי שלא. ודאי שזה לא זאת הכוונה, אלא כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כל הצדיקים הם צדיקים אמיתיים. אבל רבנו מדגיש שיש נקודה של צדיק האמת. ואנחנו שומעים את זה הרבה בברסלב. מה ההבדל בין הצדיקים לבין צדיק האמת? זה רבי נתן בליקוטי הלכות כותב שצדיק האמת זה, הוא כולל צדיק ובעל תשובה ביחד. אז זה מאוד לא מובן. זה לא, מדוע? כי צדיק פירושו שהוא לא עושה עבירות. ובעל תשובה, מעלה גדולה. אבל זה פירוש אדם שמישהו שעשה עבירות, ועכשיו הוא חוזר בתשובה. אז איך מסתדר המושג צדיק שזה הוא לא עשה עבירות, הוא לא עושה עבירות, עם המושג של בעל תשובה שהוא חוזר בתשובה על זה שהוא עשה עבירות? לכאורה זה סותר זה את זה. רבי נתן כותב שצדיק האמת זה הצדיק שהוא כולל צדיק ובעל תשובה. אז איך הוא כולל, איך הוא יכול להיות כולל בתוכו גם את שתי הבחינות האלה? אז עושה בפרשת שופטים בפרי הארץ הוא מסביר את הנקודה הזאת. הוא אומר, יש בכללות שתי עבודות אצל צדיקים. יש צדיקים שהם הם נלחמים מאוד עם היצר הרע ומצליחים, ואז הם דוחים את היצר הרע. הלשון של הבן איש חי בבן יהודה על מסכת סוטה, הקימו סביבם חומות, אין ליצר הרע יכולת ורשות להתקרב לחומות שלהם, היצר הרע לא יכול להיכנס פנימה. אז הם למעשה נמצאים במציאות של מצוות, קדושה, טהרה, והיצר הרע נמצא בחוץ. הם יודעים שיש יצר הרע, הם נלחמים איתו, אבל הוא לא יכול להתקרב אליהם. זה בחינה של הצדיקים. ובוודאי שכל צדיק הזה יש לו גן עדן, יש לו שכר, וצריך לכבד ולהעריך את העבודה הזאת, זה עבודה של מסירות נפש. אבל צדיק האמת זה בחינה אחרת לגמרי. בפרשת שופטים הוא מסביר, פרי הארץ כותב, שהצדיק האמת, כל מה שקורה ברחוב, זה הלשון שלו, כל מה שקורה ברחוב, במחשבות, ברצונות, מידות ותאוות, הכל עובר במחשבתו של הצדיק. עד כמה? עד כמה? אומר, אלפים ורבבות בכל יום ויום. זה עובר במחשבה של הצדיק. עד שהצדיק, ודאי שהוא נלחם בזה, מתמודד עם זה. עד שהוא רואה, עד הלשון של פרי הארץ, עד שמתברר לו באמיתות ליבו, שאין לו שום נקודה בקדושה, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא נותן לו את זה במתנת חינם. הוא רואה את זה. והוא רואה שאין הבדל בינו לבין אף אחד מהרחוב. הוא מתחבר, אומר הלשון, אומר, הוא מתחבר באהבה אמיתית עם כל יהודי, באשר שהוא יודע באמיתות ליבו שאין לו שום מעלה עליהם. וגם עם פושעי ישראל. וגם עם פושעי ישראל. ואז הצדיק, בגלל שהוא יודע באמיתות ליבו שאין לו שום מעלה על שום יהודי, כשהוא עולה למעלה, הוא מעלה את כל נשמות ישראל איתו. על הנקודה הזאת של פרי הארץ, כותב רבי צדוק הכהן, מלובלין בספר צדקת הצדיק, הוא אומר, ומשיח יראה נקודה טובה ועין טובה ולימוד זכות על הפושע הכי גדול בעם ישראל, ובזה הוא יביא את הגאולה. כי הוא יראה שבעצם הוא מחובר איתם כאחד. פרי הארץ אומר שאהבת ישראל אמיתית זה כשאדם יודע שאין לו שום מעלה על שום יהודי שבעולם, ולמה, אבל רגע, אבל אתה לא נמצא ברחוב, אתה לא עכשיו בעל תאווה, אתה לא עושה עבירות, אתה צדיק. אז למה אתה לא רואה שאתה יותר טוב, אז אתה יותר טוב ממנו, מה זאת אומרת? בהלכה למעשה, תסתכל, אתה יותר טוב ממנו. אז פרי הארץ אומר, כן, נכון, במעשה הוא באמת במצב יותר טוב. רק מה? מצד מה הוא במצב יותר טוב? בגלל מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. והוא רואה ומתברר לו את זה באמיתות הפנימית שלו, שאין לו שום מעלה על שום יהודי בעולם. ובזה הוא מתקן את כל עם ישראל. בזה הוא יכול לעלות את כל עם ישראל. אז פרי הארץ שם מניח יסודות עצומים בדבר הזה, בנקודה הזאת. איך מגיעים לאהבת ישראל אמיתית? בזה שאדם יודע שאין לו שום מעלה על האחר. אבל מה זאת אומרת? אתה יודע יותר תורה ממנו, אתה הוא עושה עבירות, אתה לא עושה עבירות. נכון. הוא עושה עבירות, אני לא עושה עבירות. הוא לא לומד תורה, אני לומד תורה. אני מתפלל, הוא לא מתפלל. אבל למה זה ככה? אז הוא אומר, כי ברור לו לגמרי שזה מתנת חינם.
ואם היה בורא עולם רוצה, היה מחליף ביניהם. הוא היה מסתובב ברחוב והוא היה פה בצדיק האמת. עכשיו, יש בזה עומק בתוך עומק, בנקודה הזאת, שמתברר לצדיק, עד שהוא רואה עד שורש הנשמות. הוא רואה שמצד שורש הנשמות, באדם הראשון, בכל המציאות שנקרא שבירת הכלים שהיה עוד לפני בריאת העולם, הוא רואה איך כל המהלכים של כל הבריאה קשורים עם הנקודה הזאת, והוא רואה איך שהוא צדיק, בגלל שהוא כך היה בחטא אדם הראשון. והוא לא צדיק בגלל שכך היה בחטא אדם הראשון, וזה היה עוד לפני בחירה, עוד לפני בכלל מציאות ומדרגת הבחירה, הנקודה הזאת. אז פרי הארץ אומר את היסוד הזה, שזה למעשה הנקודה של צדיק האמת. הצדיק יכול לעזור לנו, שואלים את השאלה, למה הצדיק צריך לעבור את כל הבחינות האלה, אלפים ורבבות של מחשבות בכל דור ודור? הצדיק לא יכול להתקשר איתנו בהתקשרות אמיתית, אלא אם כן הוא חווה את החוויה שלנו. זה כלל גדול מאוד, שהאדם לא יכול להבין באמת את השני, יש הבנה שכלית, יש כזה דבר, וזה לא מבוטל, אבל הבנה שלמה, להבין הבנה שלמה את השני, האדם חייב לחוות את החוויה של השני. זה כמו שידוע, דבר ידוע, ואחד לתת דוגמה לדבר הזה, אני עושה את זה בחיים היומיומיים שלנו, זה נמצא הרבה, אבל אדם ש... עכשיו הוא רוצה להיגמל מאיזשהו התמכרות, סמים, יש היום כבר יש רשימה גדולה של התמכרויות. זה אדם רוצה מי יכול לעזור לאדם שבא עכשיו להיגמל מדבר מסוים? רק מי שחווה את החוויה הזאת. אם אדם לא חווה את לכן גם מי שבאמת מי שעוזר, העוזרים, זה אנשים שהם בעצמם מכורים. אם הוא לא היה מכור, הוא לא יכול לעזור. למה? מה הסיבה? כי עד שאדם לא חווה בעצמו את המקום ואת המציאות של הדבר הזה, הוא לא יכול באמת לעזור. עכשיו, הצדיק, הרי תפקידו זה לעזור לנו, זה לעזור לנשמות ישראל. אם הוא לא יחווה בתוכו את כל המידות ואת כל התאוות, אז הוא באמת לא יכול לעזור לנו. זאת אומרת, הצדיקים שלא חווים את מה שהצדיק האמת, שזה נקרא צדיק האמת, אם הם לא חווים את כל זה, הם יכולים לעזור עד איפה שהם חווים, עד הנקודה שהם חווים. ברגע שהוא לא חווה משהו, כבר לא יכול לעזור לשני. ולא שאנחנו אומרים את זה בטענה, זה לא התפקיד שלו, זה לא שיש איזה טענה, פשוט זה לא התפקיד שלו. לכן רק הצדיק האמת יכול לעזור לנו. לכן פרי הארץ אומר, זה מה שעכשיו הזכרנו, זה פרשת שופטים. בפרשת מטות מסעי אומר פרי הארץ דבר, אם לא פרי הארץ כותב את זה, זה אי אפשר בכלל להבין את זה. הוא אומר, ואני דיברתי כמה פעמים עם האדמו"ר על הנקודה הזאת, בפרשת מטות מסעי אומר ככה, בלשון הזאת, ולא יכל משה להגיע למדרגה שלו עד שלא יעבור בו כל מה שבלעם עושה במעשה, יעבור במחשבתו של משה רבנו. אני באתי ושאלתי את האדמו"ר, אמרתי לו בלעם, מה שהוא בא לאתון שלו זה רק דבר אחד, יש עוד רשימה של דברים לבלעם, זה כתוב בזוהר, פרשת בלק ובעוד מקומות. הוא היה האדם הכי טמא בעולם, אפילו היום בדור שלנו הוא כבר חידוש, בלעם. בתור אדם פרטי זה חידוש מה שהוא עשה. אנחנו לא מכירים, ברוך השם, שלא נכיר את זה. אדם יש לו בכלל מחשבה על אתון, זה כבר נשמע בכלל עזוי הדבר הזה. אז הפרי הארץ אומר, וכל זה עבר במחשבתו של משה רבנו. אז באתי, שאלתי את האדמו"ר, אמרתי לו, איך זה יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות שכל התאומה הכי גדולה בעולם של בינה עברה במחשבתו של משה רבנו? אז הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, זה הכוונה, מה שפרי הארץ התכוון, זה עבר במחשבה כברק. כברק המחשבה עבר במחשבתו של משה רבנו. ואז האדמו"ר אמר לי, אבל משה רבנו היה כל כך נקי וזך בנשמתו, שעצם המחשבה שעברה לו כברק, מה שבלעם עשה במעשה, הוא אומר, מזה הוא נהיה הכי שפל בעולם. למה? מה, אז רק עבר לך כברק. אז הוא אמר לי האדמו"ר, שמשה רבנו הבין מתוך זה שזה עבר לו כברק, הוא אמר, מה אפשרות המציאות שהוא יכול לרדת אליה? הוא אמר, אם בורא עולם לא שומר עליי, אז אני, יש לי יצרה על האתון. משה רבנו הרגיש את זה. ומזה הוא קיבל את הענווה הכי גדולה בעולם, משה רבנו, בדבר הזה. ואז הוא אמר ככה, ככל שאדם נשמתו יותר נקייה, כל הרחוב עובר אליו אבל כברק, או אם זה לא מספיק, כברק. יעבור אצלנו כברק, בכלל לא נבין את זה. בכלל לא נבין מה אנחנו צריכים ללמוד מזה. אז
אז משאירים את זה קצת במחשבה של אדם, שאדם יבין מה אפשרות המציאות. אתה לא מבין, ככה אמר לי, אתה לא מבין את זה, אז יוריד אותך עוד יותר. אתה לא מבין זה, עד שבסוף יזרקו אותך למעשה לגמרי. שתבין מה אפשרות המציאות שלך. אם אתה לא מבין במחשבה, אז יוריד אותך למעשה. אז הוא אמר לי, את כל הדור הזה, זה דור שלא מבין במחשבה. זה דור שלא מבין. היה צריך להביא את כל הדור הזה במעשה ממש, כדי לזה, וזה כל זה, אמר לי, וכל זה זה רק בשביל דבר אחד, ענווה ושפלות. רק כשאדם יקבל ענווה ושפלות, הורידו אותו לכל המקומות האלה. אז הוא אמר לי, זה בכלל לא ירידה אמיתית. זה כמו שאצל משה זה היה סרט שהעבירו לו בחלקיק השנייה, פה אצלך אישו את הסרט הזה קצת יותר. כי אתה לא מבין, זה, אנחנו, אין לנו ראייה לקלוט את זה במהירות. אז הורידו אותנו, לאן שהורידו אותנו. הוא אמר, וכל זה זה רק בשביל של הנקודה של הענווה ושפלות. אבל אז הוא אמר לי דבר מעניין. אמר לי, אבל משה הוא שורש הצדיקים שזה מספיק שזה יעבור במחשבתם והם יתקנו את הכל. אמר, אבל יש צדיקים שיש להם שורש אחר. כך אמר לי. אז הוא הסביר שזה מלכות ודעת. הוא אומר, אבל יש צדיקים שצריכים לעבור את זה כן במעשה. והם צדיקים גדולים. זה צדיקים גדולים והם כן צריכים לעבור את זה במעשה. מי זה השורש שלהם? דוד המלך. אמר שמשה, זה היה עובר כברק המחשבה, הוא כבר היה נשבר לרסיסים, ליבו. אבל דוד היה צריך לחוות את זה יותר בחוויה, והם שתי הצדיקים שמתקנים את כל נשמות ישראל, ומחזירים את כל עם ישראל בתשובה, בבחינה הזאת. אז הנקודה הזאת, עכשיו נוסיף קצת זה, על דבריו, של אדמו"ר. בשאר הגלגולים רבנו כותב, רבנו ארי כותב את זה בשתיים או בשלוש מקומות, לא זוכר, בשתי מקומות ודאי הוא כותב את זה. הוא מסביר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אומר שכל זה כתוב הרבה בספרים, שכל מה שקורה בעולם, כל הדורות, מה שקורה לאדם באופן פרטי, כל החיים, כל הגלגולים, הכל זה מושרש בחטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון זה היה בחינה מאוד כללית, מאוד כללית, והכל, הוא קבע בעצם את כל המהלכים של העולם. ורבנו ארי כותב בשאר הגלגולים שכל נשמות ישראל היו כלולות באדם הראשון. ובשעה שהוא חטא, אז כל נשמה היה לה את הבחינה הפרטית שלה בחטא. ולפי הבחינה שהייתה לכל נשמה בחטא, כך היא צריכה לבוא לעולם הזה ולתקן. השורש זה עד כמה שאדם קשור באדם הראשון. עכשיו, את המציאות הזאת ואיך זה היה, אנחנו לא יכולים להבין, כי זה לא היה בעולם העשייה. החטא לא היה בעולם העשייה, החטא היה בעולם היצירה. הגוף של אדם הראשון היה אז בעולם היצירה, אז זה גם לא גוף מבחינת שאנחנו מכירים. לכן יותר ממה שרבנו ארי אומר, קשה לנו לזה, קשה להתבוננות, רק אם אדם זוכה, אז לפעמים שמיים מאירים לו קצת איפה הוא היה בכל המהלך הזה של חטא אדם הראשון. אבל על כל פנים, רבנו ארי כותב שכל נשמות ישראל היו כלולות באדם הראשון, וכל אחד היה לו חלק בחטא לפי בחינתו. ולפי הבחינה שלו, כך הוא גם ירד בחטא. לכן לא כל הנשמות ירדו את אותה ירידה בחטא. ואז רבנו ארי מסביר. היו, מה שכתוב שתיים, שלוש מקומות זה מה שנשב אומר. זה כמעט הרבה פעמים הוא מזכיר את זה בשאר גלגולים, את הנקודה הזאת. רק אומר, רבנו ארי אומר שהיו נשמות שברחו מאדם הראשון עוד לפני החטא. זאת אומרת, אין... בסדר? אז הוא מסביר שהיו נשמות שברחו לפני החטא, ובחטא עצמו, מי שכן השתתף בחטא, שאנחנו ודאי שהשתתפנו בחטא, לא השתתפנו, אנחנו יצרנו את החטא, אז היה חילוק מדרגות. היו נשמות שנשארו באדם הראשון, היו נשמות שעברו בהולדה לקין ואבל, ושאר הנשמות נפלו בעמקי הקליפות. ובמשך הדורות הם באים להתקן, והנשמות שנפלו לקליפות, בוודאי שהתיקון שלהם מאוד קשה. זה תיקון מאוד מאוד קשה, ובפרט שגם בזה יש מדרגות. הנשמות הכי קשות לתיקון זה הנשמות של הדור האחרון. כל זה רבנו ארי כותב. כל
כל זה מסביר רבנו ארי, ויש בתוך הנשמות שנפלו קליפות, יש נשמות שנפלו בבחינת הרגלים. זה הנשמות של העקביים, של העקבת הדמשיכה, וגם הנשמות האלה כבר באו כמה פעמים בגלגול, בכללות, אז זה הפעם השלישית. בפרטות יכול אדם יכול לבוא כמה פעמים, אבל בכללות הדורות, הפעם הראשונה זה היה דור המבול, ואז כתוב, זה, רבי צדוק מרחיב בזה בספר צדקת הצדיק, עוד קוף לפני ואחרי, מסביר על הדור הזה כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר כי יצר האדם רע מנעוריו. אז רבי צדוק מסביר את העניין של הנעורים, זה עניין של רתיחת הדמים, זה יצר האדם. ובדור המדבר זה היה עוד דור המבול, בא בדור המדבר, אבל שם הצליחו להפוך את זה לאהבת התורה, לאש התורה, בגלל בזכות משה וקבלת התורה, אז הפכו את זה לאהבת התורה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר על הדור הזה של המדבר, זכרתי לה חסד נורייך. מה זה חסד נורייך? חסד נורייך זה אהבת התורה, שהפכו את הדמים, את כל הגבורות, את כל הרתיחה, הפכו את זה לאהבת התורה. והדור האחרון בא לתקן את כל מה שחסר במבול ובדור המדבר. אז לכן בדור הזה יש רתיחת הדמים, אז פעם אחד לצד הזה ופעם אחד לצד הזה. אז זה מה שרבנו רמז, פעם הלך פעם גלח. או שאדם רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי ב-13 שנה במערה, או שהוא רוצה להיות אדמור בתאילנד, וזה במהירות הולך. לפעמים זה כל רבע שעה משתנה הדבר הזה, אבל זה נקרא דור העקביים. דור העקביים בא לתקן את הבחינה הזאת, ויזכו גם לתקן את התיקון הכי גדול. גם רבי צדוק כותב שיזכו לתיקון הכי גדול, לתקן את הכל בשלמות. והנשמות שברחו, אז רבנו ארי מסביר שלמעשה כל מציאות העולם הזה, הירידה לעולם הזה, הגשמיות, המעברים, זה בגלל חטא אדם הראשון. אז ממילא, הנשמות שלא חטאו בחטא אדם הראשון, לא צריכות לבוא לעולם הזה. למה? כי הם לא חטאו. הם לא זה. אז ממילא הנשמות שברחו מאדם הראשון, הם גם לא התחייבו לבוא, לעולם הזה, מכיוון שכל העניין של מדרגת מציאות העולם הזה זה מציאות כדי לתקן את החטא. אבל אם נשמה שלא חטאה, עכשיו לא שאין לה עבודה, יש לה עבודה, יש לה תפילה ויש לה תורה, הכל, אבל זה בגן עדן. הם לא צריכים לרדת לתוך המציאות הזאת. אבל היו נשמות, וזה בכמה מקומות רבי דתן מזכיר את זה בלקוטי הלכות, היו נשמות שלא חטאו, שברחו לפני החטא, ובחרו לבוא לעולם הזה. עכשיו, למה שהם יבחרו לבוא לעולם הזה? לא, זה לא קייטנה פה. לא בית מלון 10 כוכבים, 5 כוכבים. למה שהם יבחרו? אז רבי דתן מסביר שהם באו מצד הרצון שלהם לעזור לכלל הנשמות. ולמה הם יכולים לעזור יותר מאחרים? מכיוון שהם לא חטאו, בגלל שהם לא חטאו, ההתמודדות שלהם, יש להם כמובן בעבודה קשה ובמסירות נפש, אבל הם יכולים להגיע למדרגת תיקון כזאת גבוהה בעולם הזה, בגלל שהם לא מצד עצמם לא חטאו, יכולים להגיע למדרגת תיקון כזאת, שמהמקום שהם נמצאים הם יכולים לעזור לכל שאר הנשמות שכן חטאו. אבל הם לא יכולים, גם שהצדיקים, הנשמות מתפללות עלינו בגן עדן, עוזרים לנו מאוד. זה ודאי שתפילת הנשמות בגן עדן, זה כתוב בספרים הקדושים, זה מאוד עוזר לנו. אבל עדיין זה מוגבל בעזרה. מדוע? מהצד מה שאמרנו קודם, שאם הנשמות, מי שלא ירד לעולם הזה וחווה את החוויה של העולם הזה, שזה בכללות נקרא הנפש הבהמית, היכולת שלו לעזור היא מוגבלת. אבל הנשמות האלה, אבינת המסביר, זה נקרא הרבע האמיתי לנו. אנוכי ערבנו מיידי תבקשנו. זה הנשמות האלה שאמרו לקדוש ברוך הוא, אני ארד לעולם הזה, הנשמות אמרו, אנחנו בוחרים בבחירה לרדת לעולם הזה, לעבור את הכל, והסיבה זה לא בשביל עצמם, זה בשביל לעזור לנו, לעזור לנו בנקודה הזאת. יש שיחה בחיים מוהר"ן, זה מובא, שרבי נתן כותב, חיים מוהר"ן רבי נתן כתב,
אז הוא אומר שהוא שמע מרבנו, שמע רבנו שפעם רבנו אמר לו, בדבר אחד זכיתי. אבל רבנו לא אמר לרבי נתן מה הדבר שהוא זכה. הוא אמר לו, בדבר אחד זכיתי. הוא לא אמר. רבי נתן אומר, והבנתי מדבריו, שכוונותה הייתה שהוא היה מהנשמות שברחו. שרבנו היה מהנשמות שברחו לפני החטא. לכן הוא יכול לקחת אלינו עריבות. לכן רבנו יכול להיות ערב לנו, בגלל שהוא הנשמה שברחה, מהנשמות שברחו, והוא בא לעזור לנשמות הכי הכי נפולות, שזה הדור האחרון, המלחמה הכי, הכי קשה. עכשיו, מה שאמרנו עכשיו זה בשם רבנו ארי בשער הגלגולים, עם ההוספה של רבי נתן. ועוד, יש הרבה ספרים שכותבים על הנקודה הזאת. אמרנו, הוספנו על זה, רק ציור, לא הוספנו חידוש, רק ציור על הדבר הזה. כלומר, להוריד את זה קצת בצורה ציורית. לפני שאדם הראשון הלך לחטוא, היה שם איזה תקשורת, איזה דו שיח בין הנשמות על כל ההליכה. כי האדם הראשון, הרי לא היה לו יצר הרע, וודאי שלא היה לו נקודה לעשות דבר נגד רצון השם. אז למה הוא הלך לחטוא? מאיפה היה החטא? וגם מה זה החטא? פעם דיברנו על זה. אז צריך להבין, החטא זה היה שלוש מהלכים, שלוש שלבים. היה החטא שצריך להבין כל שלב ושלב מה זה היה. זה, כמו שהזכרנו, הבעל השם שבו בהחלמה בספר הדעה, בסוף ספר הדעה הוא מסביר את זה בפירוט מופלא מאוד, מדויק מאוד, ברור מאוד, הוא מסביר מה היה בעצם החטא. ודאי, ודאי שהחטא היה לשם שמיים. נבין, אדם הראשון גם לא הלך לחטוא, הוא הלך לעשות עבודה במקום הקליפות. ככה הוא מסביר, זה בשם הזוהר הקדוש. והכוונה שלו הייתה, ודאי שכוונה, הוא רצה לקדש שם שמיים במקום הקליפות. זה היה הרצון של אדם הראשון, בכל הנשמות. הנשמות שברחו, הטענה שלהם הייתה, אל תסתכן. אתה בכל אופן אתה נכנס למקום סכנה. למרות שאתה מכוון לשם שמיים, אתה נכנס למקום סכנה. הנשמות שכן השתתפו בחטא אדם הראשון, שהיו איתו, בפרט אלה שנפלו, אמרו, נכון, זה מקום סכנה, מסירות נפש לכבוד השם. הנשמות שברחו אמרו, לא עושים מסירות נפש במקום סכנה. עכשיו, מי צדק בזה? הלכה למעשה, אנחנו יודעים מי צדק. הנשמות שברחו, הם צדקו. עכשיו, בוויכוח הזה, עכשיו צריך לתקן גם את המחלוקת שהייתה בנשמות. היה צריך לתקן אותה. עכשיו, אם נתבונן, מתי זה היה כל זה? בתאריך. מתי זה היה בעצם כל הוויכוח, כל הדו-שיח? מתי זה היה? זה היה ביום בריאה, ביום שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון. באותו יום חטא, אז באותו יום זה היה כל זה. ומצד התאריך בשנה, זה א' בתשרי, ראש השנה. לכן רבנו אמר, שראש השנה שלי עולה על הכל, כי אז, לפני 5,785 שנה, השנה זה יהיה כך, אז לא שמע, לא הסכמתם איתי, אז התנגדתם. אז עכשיו תשמעו בקולי, תבואו אל ראש השנה שלי, ובזה תתקנו את השורש של המחלוקת שהייתה בלי וביניכם. זה עשה מחלוקת בעם ישראל, הדבר הזה. זה שורש המחלוקת בעם ישראל. עכשיו כשאנחנו שומעים בקולו, בעצם התיקון, לכן רבנו אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל, ומתקן את הכל עד חטא אדם הראשון, כי מפה זה היום שהכל התחיל למעשה. הכל התחיל בראש השנה, וההתבטלות בהתקשרות עם הצדיק, היא בעצם עכשיו התיקון עד שורש חטא אדם הראשון, בבחינה הזאת. אבל צריך גם לדעת, זה לדעת. הרי גם הנשמות שכן השתתפו בחטא, וכן אמרו שצריך לחטוא, הרי היה להם כוונה לשם שמיים. מה הכוונה? קדש שם שמיים בלשון של פרי הארץ, ברבים, במקום הקליפות. רצו לקדש שם שמיים. וזה... אבל בוודאי שזה מסירות נפש אמיתית, בוודאי שזה נקודה טובה. הנשמות שברחו אמרו, אל תסתכנו. אבל אחרי הכל, אחרי שזה כבר קרה מה שקרה, אז עכשיו, גם לנו יש משהו לתת לרבנו. תביאו לי טיט ולבנים, מסיים את זה בעניינים נפלאים. מה זה, מה אנחנו יכולים לתת לרבנו? את כל הנפילות שלנו, כל הירידות שירדנו, כל ימי חיינו, עכשיו אנחנו יכולים לתת את זה לרבנו. שרבנו יכול, בלעדי רבנו אנחנו לא יכולים לקדש שם שמיים, לא יכולים לקדש את שם השם במקום הקליפות. אבל עכשיו, בכוח רבנו אנחנו יכולים לקדש. אז רבנו משתמש במסירות הנפש של הנשמות שירדו לבין הקליפות, לעשות מזה בניינים מופלאים בשמיים. לכן, ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק זה שורש התיקון ושורש הייחוד.
זה בעצם הכל תלוי בנקודה הזאת, בהתקשרות וההתחברות שלנו עם הצדיק. ותמיד אנחנו אומרים, בוודאי שמוטל על כל אחד מאיתנו לקיים את הציווי של רבנו כפשוטו. אבל צריך לדעת, זה שמעתי מכמה וכמה מזקני ברסלב, שלא לחשוב שזה תלוי דווקא אם אדם הגיע או לא הגיע. לא בהכרח שזה תלוי בזה. לפעמים יש מצבים של אונס. ההתקשרות הנפשית שלנו עם הצדיק, שאנחנו מתבטלים אליו ומקיימים את הדיבור שלו, אז ודאי שבוודאי ובוודאי שזה נעשה כל התיקונים. גם עוד נקודה אחת נגיד, שתמיד אנחנו מזכירים את זה לפני ראש השנה, את נקודת בירור, מה שכתוב במשנה ברורה, בלכות ערב ראש השנה, שם המשנה ברורה אומר שאסור לדבר עם הצדיק בציון שלו, שלא יהיה בחינה של דורש של המתים. עכשיו, המשנה ברורה מביא את זה בשם המגן אברהם והמעריל. זה שלושה פוסקים גדולים מאוד, שאנחנו לא יכולים לבטל אותם חלילה. אז אומר, אז למעשה צריך לדעת, אין, לא מצאנו, אנחנו לא אומרים שאין, אבל לא מצאנו שום פוסק ספרדי שמסכים עם המשנה ברורה בזה. אלא במפורש שכתוב בכל הפוסקים הספרדים שראינו, והרבה ראינו, והרב עובדיה יוסף ויחווה דעת, חלק ב' הוא מביא את המשנה ברורה, הוא אומר במפורש שהוא מקשה גם קושיות, הוא אומר בוודאי שמותר לדבר עם הצדיק בציון שלו, אבל למעשה גם הרבה פוסקים אשכנזיים מדברים, מתירים, הפרי מגדים, מי שרוצה לראות קצת את הסוגיה הזאת, בספר הלכה ידוע, פסקי תשובות, בהלכות ערב ראש השנה, הוא מביא את זה, והוא גם פוסק אשכנזי וגם פוסק שמותר לדבר עם הצדיק, בציון שלו. אבל רק נגיד דבר בשם הרב, זה שהרב סיפר, הייתי שמעתי אותו לפני שנים, הרב הביא קצת את הנקודה הזאת, והוא אמר שאנחנו בוודאי לא עוברים על העבירה של דורש של הביתים. אמר, הבעיה היא אחרת, שרבנו מתייחס אלינו, הוא עובר על דורש של הביתים. אמר, מישהו יכול להגיד שאנחנו פונים לרבנו, אנחנו חיים ורבנו מת? אומר, הפוך, רבנו חי ואנחנו מתים. עצם עובדה שהוא מתייחס אלינו. אמר, אבל אין לנו ברירה, אנחנו חייבים את רבנו, אז ניתן לו שיעבור את העבירה הזאת, שידרוש עלינו. אין לנו, כמה שאומר את זה בבדיחות, את הנקודה הזאת. אבל זה לגבי הנקודה, שזה לדעת שאין בזה כמובן שום צד של דורש של אמיתים בצדיקים כאלה גדולים. יש הרבה ראיות לדבר הזה. לסיום, אני אספר רק סיפור שיהיה לכבוד נשמת האדמו"ר מפורסוב. אני לא אומר, אנחנו לא יכולים להגיד לעילוי נשמת. הצדיקים מעלים אותנו, לא אנחנו מעלים אותם. להגיד לעילוי נשמת רבנו, מה זה? לכבוד נשמת רבנו. זה לא אפשר להגיד את זה. אבל כל פעם אני אספר סיפור שהוא סיפר לי. אנחנו יכולים למסור לו? מה? כן, ודאי. ודאי שכן. זה היה לפני הרבה שנים, לפני אפילו יותר מ-35 שנה. יום אחד באתי אל האדמו"ר הביתה, זה היה באמצע שבוע, לא בזמן של שיעור. באתי אליו הביתה, והתפתחה בינינו שיחה. ואז הוא סיפר לי סיפור אישי שלו. האדמו"ר, הוא היה ממשפחה, אני הכרתי את אבא שלו, אבא שלו קראו לו רבי מניין מן הצדיק. הוא היה מחברי הבד"ץ, הוא היה פוסק גדול לאבא שלו, אבל זה מאוד מעניין היה, כשהכרתי אותו, הוא היה למעלה מגיל 80, הוא היה לבן לגמרי, היה פלא לראות את הטוב לב שלו. אני הייתי אותו כמו מלאך טוב. אתה רואה? מלאך טוב. הוא לא היה מקרין טוב. הוא היה מאוד מאוד במידת החסד מופלא מאוד. אז הוא היה, כל החיים שלו זה היה קדושה מאוד גדולה. הוא נולד בבתי הונגרים. הייתי אצל בבית של האבא והאמא. הוא סיפר לי, אדמו"ר אמר לי, מה אני יודע בחיים? מהבית לתלמוד תורה. מהבית לישיבה, התחתנו מהבית לכולל, וזהו, זה כל החיים. עכשיו, הוא היה מאוד קדוש גם מצד המשפחה וגם מצד העבודה שלו.
בגיל 23 הוא כבר היה מורה הוראה והיה ראש כולל, כי הוא מאוד איזה, הוא היה תמיד חכם עצום. ואז הוא סיפר לי, ובגיל 28, בערך בגיל 28, הוא אומר, פתאום לקחו לי את הכל. אני לא יכול ללמוד, אני לא יכול להתפלל, לא יכול לעשות שום דבר. עכשיו, הוא אומר לי, התחלתי לבעוט. מה זה לבעוט, הכוונה? זהו, אין כזה דבר, אין כזה דבר. זהו, מוסרים את הנפש, עושים איזה, אני אקבל לעצמי עוד. הוא אומר, שום דבר לא פתח לי, לא את התורה, ולא את התפילה, ולא את המצוות. אז אמר לי, בחיוך, הוא אומר לי, כל מה שעשיתי זה כמו לבעוט באוויר. שום דבר לא הצלחתי. ואז בא אליו מישהו, אני לא יודע מי, ואמר לו, תראה, יש לך דוד שהוא מומחה בדברים האלה. תלך לדבר עם הדוד שלך. הדוד שלו זה היה אחד מצדיקי ירושלים, רב אושר פריינד, מי ששמע, אחד הצדיקים. היה דוד של אדמור פורסוב. ואז, כל זה אדמור סיפר לי. ואז אדמור בא לרב אושר וסיפר לו, אמר לו, דוד זה כך וכך. אז הוא אמר לי, אחרי שסיפרתי לו, ככה הוא הסתכל לי בעיניים, ואמר לי, עקיבא, לא יעזור לך שום דבר. עכשיו תלך לשדה, תתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא שיחיה אותך, ותגיד לו, באיזה זכות אתה מבקש חיות? רק מצד שאתה מחיה את כל הבריאה. ותגיד לקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מחיה פה את הכלבים, ככה תחיה גם אותי. אתה מצמיח עצים, ככה תצמיח אותי. במתנת חינם גמורה. אין לי שום זכות לבוא. הוא אמר לי, שרב אושר הזהיר אותו. אין לך שום מצווה, שום זכות אין לך. לא זכות אבות, לא זכות הקדושה שלך. רק תבוא לבורא עולם ותצעק בשדה, ותצעק הרבה בשדה. תחיה אותי, אתה בראת את הבריאה, אתה מחיה את הבריאה, וכמו שאתה מחיה את כל הנבראים, תחיה אותי. מזה אני בא לבקש ממך. אז מי שנולד בכזה קדושה, יש להם הרבה תמימות. זה מה שהצדיק אמר לי לעשות. הוא סיפר לי, למעלה מ-10 שנים, הוא הלך מהבוקר עד הערב ליער של שמואל הנביא, הוא לקח איתו ספרים כמובן, למעלה מ-10 שנים, אחד התלמידים שלו אמר לי שזה היה 15 שנה, ופשוט צעק לבורא עולם, בורא עולם, מי שמכיר את היער של שמואל הנביא, יש שם הכלבים של הערבים שם מסתובבים, הוא צעק, בורא עולם, את הכלב אתה מחיה? אתה נותן לו את החיות שצריכה לו? תן לי את החיות שצריכה לי. אני שמה יהודית, תחיה אותי במתנת חינם, אני לא מבקש פה שום זכות. ובאמת, הוא יצא מהתקופה הזאת עם דעת מופלאה מאוד. כל מה ששמענו ממנו, כל התורות שאמרנו, זה היה מהשנים האלה. משם הוא יצא כבר למקום אחר לגמרי, האדמו"ר. בדרך אגב, זה נקודה אישית, כשהייתי איתו בקשר, הייתי קשור מאוד עם רבנו ועם הרב, ובסדר, מקבלים, זה לא סותר, אבל היה פעם אחת, הוא חיתן את הבת שלו, ועשה 7 ברכות, האדמו"ר, עשה 7 ברכות, הוא לא הזמין הרבה אנשים, לא היה הרבה אנשים, וכשהוא הזמין אותי, אז באתי ל7 ברכות, אז להפתעתי, פתאום אני רואה על השולחן של המשפחה, הרב יושב שם, ועוד התפלאתי, ואחר כך הסתבר לי שזה אפילו לא בא מצידו, זה בא מצד המשפחה של החתן. והזמינו את הרב. בסוף 7 ברכות, החסידים נוהגים לרקוד. שימו ככה כמה ריקודים. אז זרו לי שרקדנו, אז רקדנו, מצד אחד הרזקתי את הרב, מצד אחד הרזקתי את האדמו"ר מפוריסוב. אז הזיכרון הזה זה כמו ציורי כזה. תמיד הייתי מחבר ומכוון, לקשר בין האדמו"ר לבין רבנו ובין הרב. זה היה כזה ציור ירד לעולם בצורה... הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.